אתמול בשעה לא פשוטה הובאה למנוחות אישה צעירה, אם לילד קטן שהביאה את בנה לגן והלכה לעבוד ומצא את מותה כשהיא כפותה יחד עם מנהל בעבודה שם, איש צעיר. באמת אירוע שאין מילים לו, אין מילים לומר לו. פשוט אירוע מזעזע מהמעלה הראשונה. ולפני כמה ימים, או יותר נכון מדי שבוע, אנחנו מתבשרים על מותם של ילדים בני 12 ו-15 ו-16 על הגבול ברצועת עזה. אני שומע מהמנהיגים פה בצד השני, אנחנו נתפוס ואנחנו נלחם ואנחנו נשיב ואנחנו בכוח תרדוף. אנחנו לא שומעים מאף אחד שום בשורה, שום תקווה, שום דבר.